אנחנו לעניין שונה לחלוטין, עניין ביחסי האישות בישראל, מהפכה של ממש בהסדרי הגירושין בין בני זוג שהם הורים לילדים. לפי ההסדר הקיים במקרה של גירושין, הילד עד גיל 6 יגדל אצל אמו ולא אצל אביו הגרושים. האב זוכה להסדרי מפגשים עם הילד, אבל כאמור נקודת המוצא של השופטים נראה היא שהילד או הילדה יהיו כאמור במקרה של גירושים אצל האם. מי שמנסה לשנות את ההסדר המסורתי הזה היא חברת הכנסת יוליה שמאלוב ברקוביץ' מסיעת קדימה. ערב טוב לך גברתי. ערב טוב. אני מניח שהנימוק שלך, חברת הכנסת שמאלוב, בהצעת החוק שלך היא עקרון השוויון. האם והאב צריכים להיות שווים. לא, הנימוק שלי זה עקרון טובת הילד, דבר שלצערי הרב כרגע לא קיים. ברגע שיש ברירת מחדל שאומרת שהילד גודל, מתחנך עד גיל 6 אצל אמו, זה באופן אוטומטי פוגע בילד, כי לצערי הרב החוק גרם לכך שהרבה מאוד נשים בתקופת גירושים הופכים את הילד לכלי שליטה בבן זוגו, ובדרך זאת לעתים קרובות אבות אף מורחקים מהבית ולא רואים את הילדים שלהם. אנחנו מדברים על הזכות בפעם ראשונה של הילד להורות שווה, ושההורים יהיו אחראים על הגדילה. הרי אתה יודע, אנחנו היום כל אחד עושה ילדים וזה לא דבר כל כך פשוט. צריכה להיות אחריות כדי לגדל את הילד, והיום אנחנו יודעים שבכל תהליך הגירושים הילדים הפכו להיות לכלי. אבל הסדר הטבעי, כך נראה ההיסטוריה, המסורת, היא שהאם היא שדואגת לילדים, לא האב. אולי האב מפרנס או עסוק בעבודה, והאם היא שעוסקת בגידול הילדים, בחינוכם. יעקב, אני חושבת שזאת אחת הטעויות ואחת הבעיות בחזקת הגיל הרך. אנחנו מדברים איתך על 121. היום אנחנו לא מדברים על אם שהיא עקרת בית. מה שזה מעגן באמת, נכון לעכשיו, זה שאבא הוא ארנק מעלך ואימא היא פשוט עקרת בית, כי האם חייבת לשמור על הילד. ואני שואלת אותך, היום ב-121, כשאנחנו כל כך מייחלים לשוויון ונשים רוצות לצאת מתחום הבית ולהתחיל לבנות את עצמם, לבנות קריירה, במידה והיא החליטה להתגרש, היא חייבת לשמור על הילדים שלה. החוק הזה הולך לשנות, ובאמת אני מקווה שהוא יעבור ואני אקבל תמיכה בכנסת, הוא הולך לגרום למהפכה. כי מה שיקרה היום, כשאישה רוצה תמיכה מבעלה, יש הרבה מאוד בעלים שפשוט מתנערים מאחריות. הם אומרים, אני לא צריך, על פי חוק את חייבת לטפל בילדים. ויש גם מקרים הפוכים, כשההורים רוצים, כמו שאמרתי לך, אבות רוצים לגדל את הילדים, הם לא יכולים, מפני שאומרים להם שהאימא אומרת שאני חייבת לטפל בילדים, אז או שתביא לי את הדירה או שתגדיל לי את המזונות. מה שהולך לקרות בעקבות לביטול חזקת הגיל הרך, נשים יוכלו לפתוח בקריירה נוספת, נשים יוכלו לקבל תמיכה מהבעל, והכי חשוב, הילדים. הילדים זה מה שעומד כנגד עיניי. אני לא רואה שום דבר, אני לא רואה לא אישה, לא גבר. אני מבינה שהיום מאות אלפי ילדים זועקים לעזרה בגלל שהתהליך הגירושים הפך לסיוט, גם בשביל האבא, גם בשביל האמא, אבל הדבר החשוב ביותר, בשביל הילד. חברת הכנסת יוליה שמאלוב ברקוביץ', את שמעת כבר תגובות של ארגוני נשים. יורשה לי להעיר שמדי פעם בפעם ההצעות שלכם גורמות לכל כך הרבה כעס בקרב ארגוני נשים. אם שמעת תגובה לגבי ההצעה הזאת. בוודאי, אנחנו היום בבוקר שמענו הרבה מאוד, כל היום בעצם מתעסקים בנושא הזה, ואני שמעתי את בילי מוסקונה לרנר אומרת שילד לא יכול לגדול אצל האב, מפני שהנה תראו מה קרה השבוע, אבא שכח את הילד שלו באוטו והילד מת.
אז מה, זה נימוק שילד איננו יכול להיות בחסות האב? שקרה מקרה טרגי אחד כזה, מקרים בודדים שמצערים וטרגיים כל כך? וקורים גם דרך אגב. ואם נהג המכונית הייתה נהגת, אז הוא לא יכול לגדול אצל האם? אני חושבת שארגוני נשים מתחילים להיות בלחץ ממני, ובצדק דרך אגב, כי מבחינתי זאת אחת מספינות הדגל שלי בכנסת ישראל. אני מניחה שאין להם הרבה טיעונים. אני חייבת לומר לך שלא מזמן הייתי בערוץ 9, בשפה הרוסית, והייתה צריכה להיות שם תוכנית מאוד גדולה, ואף אחד מארגוני נשים לא הגיע, כי הם לא מוכנים לשבת עם חברת כנסת שמאלוב ברקוביץ'. זה בסדר גמור. אם אלה המתנגדים, אני חושבת שאנחנו נצליח בסופו של דבר להביא שוויון אמיתי. אני מדברת מתוך שוויון אמיתי. אני מדברת מתוך העצמה של אישה, מתוך ביטחונה של האישה. ושים לב שפתאום כשאתה מבקש שוויון אמיתי, לכולם זה מפריע. כי אי שוויון זה זכות קיומם של אבל אני מניח, חברת הכנסת יוליה שמאלוב ברקוביץ', שבהצעת החוק שלך את צריכה להיעזר במומחים, גברים, נשים, מומחים לגידול הילד. אולי הם צריכים לומר גם כן את דברם. אני מודה לך, יעקב, אני מודה לך על השאלה. אני מדברת על חוק שנכתב והומלץ על ידי ועדת שנית, אותה ועדת שנית שהוקמה על ידי שרת המשפטים לשעבר, הגברת חברת הכנסת ציפי לבני, כדי לבוא ולבחון את נושא של חזקת הגיל הרך. מה שקרה, שיש לנו תוצאות ביניים של הוועדה, אבל אף אחד לא מוכן לבוא ולדבר על ההחלטה הסופית, בגלל שבה בתוך ביניים הם החליטו שחזקת הגיל הרך היא לא נכונה, וגם כתבו הצעת חוק. אז מה, הם חוששים לדבר? הם חוששים להביע את דעתם? כן, אתה צריך לראות. היום, במהלך כל היום, פעם אחרי פעם, לא הצלחתי לעלות לשידור, מפני שפתאום לא היה להם זמן לעלות אותי. אגב, זו שאלתי האחרונה, גברתי, מהי העמדה של המנהיגה שלה, חברת הכנסת ציפי לבני, לגבי הצעת החוק? אני לא יודע אם בעניין זה את מתייעצת איתה, או מבקשת את תמיכתה, או דעתה. אני לא דיברתי עם היושבת הראש של המפלגת קדימה. אני הולכת עם הנושא הזה, אתה יודע, ישר, כי אני יודעת שיש צדק, ואני מאוד מקווה שיבוא זמן והיא תחליט לתמוך, במיוחד בתור מי שהחליטה להקים את הוועדה, ועדת שנית. כולי תקווה שלא רק ציפי לבני, כל מי שנמצא, כל אישה שחפצה באישה, במצבה החברתי בחברה שלנו של נשים, צריכה להצטרף אליי, ואני מקווה מאוד שכנסת ישראל סוף סוף תתקן את העוול הנורא הזה שקורה לילדים. אני מניח שהרבה גברים גרושים מריעים לך. אני רוצה להגיד לך שמעבר לגברים גרושים, מי שמריע לי בעיקר זה סבות וסבתות, מפני שבהצעת החוק שלי אני מעגנת את זכותם של הסבא וסבתא לראות את נכדתם, דבר שלא קורה היום בגלל ביטול, בגלל חזקת הגיל הרך. אם האם החליטה שהיא זאת שמטפלת בילדים, אם הבית משפט החליט שהיא מטפלת בילדים, כל הצד של אבא, ברור. החל מהאח שלו והאחות שלו, אני מציע שנסיים בכך, אני מאוד מודה לך, ערב טוב לך, חברת הכנסת יוליה שמאלוב ברקוביץ', תודה רבה לך גברתי. תודה רבה.